אתמול יום שחרורו של נחום מנבר, אחרי 14 וחצי שנות מאסר, 16 נפסקו לו, שוחרר שנה וחצי מוקדם, שוחחנו עם העורך דין, אחד העורכי הדין שייצגו אותו בתחילת המהלך המשפטי, דרור ארד אילון שמו, וניסינו להבין מפיו מדוע תקופת המאסר הייתה ארוכה כל כך, והוא טען במובלע או אפילו במפורש, שהמערכת הביטחונית התנקלה לו, שבעצם צריך היה לפתור אותו בעונש קל יותר, שהוא לא הביא שום נזק אמיתי למערכת הביטחון לישראל. אחד השופטים במשפטו, הוא השופט בדימוס שלי טימן, נמצא איתנו כאן באולפן, הוא כאמור היה חבר השופטים שדנו את מנבר. בצוות בראשות סטרשנוב. כן, נכון. והיום שמענו אותו וגם קראנו דברים שהוא אמר, והם מנוגדים לחלוטין לדבריו של ארד אילון, וכדאי לשמוע אותם. אז לגבי הטענה שהוא בעצם סיפר למי שמורשה פה להעניק רישיונות של העברת נשק למדינות מפוקפקות, הם ידעו על זה. לא. שקר. אחד מ-5,000 השקרים שלו. היו לו 17 הודעות במשטרה, בכולן הוא הודע, הודעות באלף, ואף אחת איננה תואמת את האחרת. פעם זה דשן כימי, פעם זה כל מיני דברים כאלה. הוא התחיל עם משהו אחר. הוא פנה באמת כדי לעשות רייביליטציה לשמו, הוא הרי פשט רגל, עבר לכל מיני מדינות, עסק בכל מיני דברים. בסופו של דבר, עסק היום, קראתי שעמוס קוצר, שקראנו לו עין, שהיום חשף את עצמו. איש, כן. אלוף משנה, תת-אלוף. תת-אלוף, ששכר בנשק. ששכר בנשק, אבל נשק לגיטימי. יש הבדל בנשק הגנתי, שאפשר היה לסחור בו, עם מדינות שונות, עם פולין למשל, עם מדינות המזרח, במזרח אירופה, ודברים אחרים. הוא נקשר אליו והתחיל לנסות לסחור. מה זה אמסטרדם? זה כמו פתח תקווה. אתה יודע מה זה להתקלח עם אמא שלך עד גיל 8? אתה הולך להפסיד לי פה, זה נהיה 5-4 לי, מה עושה עוד? היא צ'יקדנה. עם מה אתה שופך לו שמן מהקומזית? נו, לך תסמוך על טריפוליטאים. מה אתה עושה? משחק פוצץ, זהו. על הביתר, שתו להם את הדם! התגעגעתם? הספור חוזרת בעונה חדשה, ימי שני ושלישי בהוט 3 ובהוט ויודי. הוט, תהנה מכל רגע. כן, מה, לא ככה. אופה, ודברים אחרים. הוא נקשר אליו והתחיל לנסות לסחור בנשק קונבנציונלי. זה לא הלך. נתקעו דברים וזה לא זה, והם לא עשו תערוכה וזה לא הלך. אבל נוצר קשר עם הבספור. עם דוקטור אבו ספור, שהיה ראש הדסק הכימי באיראן. עכשיו, באותה תקופה, הוא סיפק לשירות הביטחון הכללי, שזה קאונטר אספיונאז' למעשה, סיפק להם בשביל אותה רייביליטציה, באמצעות איש קצה. זה איש קצה, זה אותו אדם שנחשף לציבור, הוא מקשר בין האנשים העלומים לבין זהו, ולאחר מכן הוא עבר להיות קראו לו דן, והוא הפך לעסוק בארונות, ואני כתבתי באחרת הדין משהו לא סימפטי, כתבתי שהוא עבר לעסוק בארונות, וטוב שכך. עכשיו, דן מאוד מאוד אהב את הקרדיט שהוא קיבל, והם עסקו במסמכים שהיו בידי פרנסין אשתו, מאביה. על הדברים האלה, שחלקם הגדול היה ידוע למדינה, היא קיבלה והוא קיבל בשמה אות הוקרה. וכך הסתיים... כי בעלה הראשון של פרנסין אשתו עסק בסחר נשק. אבל הטענה העיקרית... לא, לא, לא. הטענה העיקרית שהוא שמעה, והאמת היא שמאז שחרורו אתמול הוא התחיל להצטייר באמת כאילו פה היה משפט דרייפוס. גם בשעת המשפט, היו לו יחסי ציבור יוצאים מן הכלל, או לפני משפט קצר. הטענה העיקרית היה שהוא, א', זה היה בתקופה שגם גורמים אחרים בישראל סחרו עם איראן, והוא מכר דשנים, חומרים כימיים שיכולים לשמש כדשן לחקלאות, ויכולים כנראה לשמש גם לדברים אחרים, אבל הוא הדגיש את הנושא החקלאי. חקלאי, נכון. אז האיראנים, אפשר לומר להם כל מיני דברים. מטומטמים הם לא. זאת אומרת, אם אפשר לקנות את זה, כמו שהוא אמר, בסופרמרקט או בבית מרקחת, ונניח שאין בטהרן, אז קופצים לפריז או לוינה, מקום שהם היו בו, בין כה וכה, וקונים את הדשן.
בשביל זה לא משלמים 16 מיליון דולר. 16 מיליון דולר הוא קיבל בשביל הפרויקט הזה. עכשיו, אני יכול... מה היה חוץ מהחומר הכימי הזה? היו כך. קודם כל הוא סיפק כמקדמה מיכלים שלמים של גז עצבים או גז חרדל, אני כבר אינני זוכר, אנחנו מדברים על 97. שהוא רכש אותם איך? שהוא רכש אותם במזרח הרחוק. והיו שם תקלות בדרך עם אונייה, דלף, לא דלף, לא חשוב, אבל הגיעו טונות, טונות, טונות. היה לו חוזה שהיה בידינו, חוזה שהוא ניסה לפברק אותו. מה שאני רוצה לומר גם שהמוסד בסופו של דבר הביא עדים ומסמכים הרבה מעבר למה שנדרש, כי לא היה ידוע מי יגיע ארצה, אם הוא יודע, אם הוא לא יודע. אחרי שהוא מסר את זה על חשבון, הוא הבטיח, הוא התחייב בפניהם להקים בית חרושת לייצור אותם חומרים רעילים, אותם מוצרים כימיים, ומסעיות התחילו לעבור מהמקום שהוא היה בו, אינני יודע אם כבר פרסמו את זה ואם מותר לי לפרסם את זה, בכל אופן באירופה, לכיוון טהרן. אחרי 27 מסעיות עברו שם. אחרי כ-17 מסעיות, הוא הוזהר, כיוון שגילו את זה באמצעים אחרים, לא, הוא גילה. הוזהר, והוא הבטיח לא לעשות את זה. ואז המשיכו לעבור המסעיות, ונשאר רק פרט אחד שהוא הפרט החשוב ביותר, מחשב. ואת זה הוא המשיך להסדיר בכסף רב מאוד באמצעות איזו גברת שנראתה כמו בעלת מקולת, אבל הייתה מעורבת בעניינים מן הסוג הזה, שהיא ממדינה אחרת. היו מעורבות בזה כמה מדינות, והוא השלים את העסקה. בנוסף על כך, באותו חוזה ובמצורף לו, היו פרויקטים נוספים שפשוט לא יצאו אל הפועל כי הוא נתפס. כל מיני פגזים מתפצלים וכל מיני דברים אחרים. עכשיו, אתם אמרתם, ואני חייב להשיב על זה, נכון שבפועל מי שתקף או איים לתקוף אותנו כימית, זה היה עיראק. ותזכרו איזה דבילים אנחנו היינו כשאנחנו היינו עם מסכות גז yeah. ועם ניילונים. אבל התוצאה הנוראית של החומרים האלה, אילו איראן השתמשה, ונכון, היא לא השתמשה בהם, היא גם לא השתמשה עדיין בגרעין. אילו הייתה משתמשת, הייתה גורמת לחרבון עצום עם הקיבוץ שלו, עם המשפחה. שום דבר לא מנע ממנו לקבל 16 מיליון דולר. תודה רבה לך, השופט. תודה רבה. תודה רבה, היה חשוב להבהיר את הדברים האלה. כן.